איך יכול להיות? שאלו ניקה, שהרב סיטאו אמר, אסור שלצרף מפלגה של גויים לממשלה. טוב, זה לא המצאה של הרב סיטאו, זה כבר הרב ציודה. זה לא המצאה של הרב ציודה. זה כתוב כבר ברמב"ם הלכות מנחם פרק א'. זה לא המצאה של הרמב"ם, זה המצאה של משה רבינו, שקביל קיבל נביא. אבל נגיד, הרב סיטאו אמר את זה. עכשיו אתמול בלילה הוא אמר שיציל את הימין, אפשר להצטרף עם רע"מ. סתירה ברב טאו עד רב טאו. תרי תנאי לי בדרב טאו. זה לא תרי תנאי, זה אותו תנאי. זה מזכיר סיפור. קשור לבחירות. הרב קוק אמר, אסור לנשים להשתתף בבחירות. זה לא צנוע, הבחירות האלה לא טובות. קרוז גדול על הדלת של ישיבת מרכז הרב ברחוב הרב. על הדלת השנייה קרוז, מצווה להשתתף בבחירות. סתירה בין הדלתות. אז הנזיר, זיכרונו לברכה של הרב קוק, פה כתוב שאסור שיהיו נשים בבחירות, ופה כתוב מצווה להשתתף בבחירות. אמר הרב קוק, אני יודע הלכות סיבה. כלומר, יש דברים מופשטים, תיאורטיים, מוחלטים. אבל כשדבר מוחלט אחד מתנגש עם דבר מוחלט שני, אז צריך לדעת מה עושים. או זה או זה, או פשרה. זה נכון. אסור לצרף גויים לממשלה. זה נכון. חייבת להיות ממשלה של בנימין נתניהו. קשיא. אז צריך להכריע. זה לא טוב, וזה לא טוב. אבל צריך לבחור את הרע במיעוטו. לא, לא נבחר כלום. אתה בוחר כלום. וגם אתה בוחר. זה נקרא הרע במיעוטו. החינוך במדינת, מדינת ישראל, אמר הרב צודה, היא קידוש השם. החינוך והמשפט במדינת ישראל, חילול השם. אז מה עושים? ערבוב חילול השם, קידוש השם. ובירושלמי, גדול קידוש השם וחילול השם. בשביל זה אני לא צריך ירושלמי, כל אחד יודע. פירוש שם, כשיש מצב מורכב עם קידוש השם וחילול השם שנופל עליך, אז קידוש השם גובר. עכשיו צריך לדעת. בנימין נתניהו הוא לא רב אשי. הוא לא רבי עקיבא עגל. אבל הוא עשה דברים טובים. הוא מציל מדינת ישראל מן האויבים. זה לא לוקחים. מן האויבים מבפנים, מן האויבים מבחוץ. כולל מאיראן. זה לא דבר שלא בחר. אדם בוחר, לבד, איזה אחד קיבל אבן מערבי. ודאי, אסור שזה יהיה. אבל תגיד תודה שאיראן לא הטילו פה 20 פצצות. תגיד תודה. תגיד תודה ששני מיליון ערבים שיש פה לא עושים מרד. תגיד תודה, אתה לא מודע. זה בנימין נתניהו. הוא פוליטיקאי מעולה. והקורונה זה הוא. חטף, עלבונות, צעקות, וזה, וזה, וזה. תכלס, כמעט נעלמה הקורונה. זה הוא. אז הוא שווה משהו. הוא יודע לעשות משהו. אחרים אני לא יודע, אני לא מכיר. ספק. ואותו אני מכיר. שני דברים גדולים הוא עשה. ובוודאי שיש לו חסרונות. אבל סך הכל, הוא אחד מראשי הממשלה הטובים של מדינת ישראל. אבל ממשלת שמאל זה יותר מסוים. זה מין, נכון, זה אג'נדה. אג'נדה זה מילה יוונית
לטינית שפירושה מה שצריך לעשות. עדיין יש לו יומן מה לעשות. זה אג'נדה מאוד בעייתית למדינת כל אזרח. אתם מבינים מה זה מדינת כל אזרח? זה לא מדינה יהודית. זה מדינה עם ערבים, מוסלמים, נוצרים. כולם בני אדם. ערבים, יהודים. מדינת כל אזרחים. יש בעולם מדינות לאומיות. רק עם אחד. אחרים, יהודים. יש מדינות דו-לאומיות. בלגיה, ולונים, פלמים. הם שונאים אחד את השני, אבל מדינה. יש מדינות שלוש לאומיות. שוויץ. דוברי צרפתית, דוברי גרמנית, דוברי איטלקית. דווקא מסתדרים לה. וכן הלאה. פה זה לא מדינה רב-לאומית או מדינת כל אזרח. זה מדינה יהודית, מדינה היהודית. אם פה זה הופך להיות מדינת כל אזרחיה, זה נראה כזאת מילה, אבל צריך לתרגם את זה. אין שבת. אין רבנות ראשית. אין גיור. כי הרי כולם אזרחי המדינה. באמת, כן, אין גיור. אין להתחתן איש עם איש, עם אישה. צריך להתחתן איש עם איש. איפה כתוב יהודית? יהדות. זה לא מדינה יהודית. זה מדינת כל אזרחיה. בכל המדינות שבעולם, שהן מדינות כל אזרחיה, מתירים, על פי החוק, להתחתן איש עם איש. אתה מבין? ומדינת כל אזרחיה. המוטיבציה להילחם נופלת. אם זה מדינה יהודית, עם ישראל, צה"ל, אני לוחם. לא. זה מדינה יהודים, ערבים, אויב. שיסתדרו. בשביל זה אני לא שופך דמי בצד. נקודה. כלומר, השקפת העולם הזאת היא מחלישה את זה. אסור להחליש את זה. אנחנו עדיין במלחמה. קשות מאוד. אויבים מבחוץ, אויבים מבפנים. סורים. שם יש מלא מלא איראנים. כל הזאת. וגם בפנים, טרוריסטים. אסור להחליש את צה"ל. מה? מי קובע במדינה רב-לאומית, מדינת כל אזרחיה? הבג"ץ. איך הבג"ץ קובע? אתה יהודי רוצה זה? אתה ערבי רוצה זה? בוא, נמצא משהו באמצע. נמצא פתרון. בוא, כמו יהודי, בוא, כמו ערבי, בוא, כמו פשרה. כי יש פה כל מיני אנשים. אז מה המטרה של הבג"ץ? שיסתדרו יחד, יחיו יחד, במדינת כל אזרחיה. אז גמרנו. בבג"ץ הוא מכריע על פי שיקולים שיסתדרו. כלומר, הממשלה החלופית זה קטסטרופה. הממשלה של נתניהו זה ממשלה טובה. סך הכל היא טובה. והממשלה החלופית זה קטסטרופה. פעם השמאל לא היה כזה. מדבר על השמאל עכשיו. עבדתי שיש חסרונות. לא דן עכשיו בשיקול. ואם אתה לא מכניס ערבים בימין, אתה חושב שלא יזמין ערבים בשמאל? זה לא שיקול. אם הם לא בסדר, זה לא אומר שאני לא צריך להיות בסדר. אבל אנחנו שופטים. תמיד אני מביא את תשובת הרשב"א. יש פושעים, גנבים, שקרנים, יש פושעים גדולים, רוצחים, מאפיונרים. אומר הרשב"א לקהילה, צריך להילחם נגד המאפיונרים ולהרוג אותם.
ועכשיו אין דיני נפשות. הוראת שעה דיני נפשות. אבל הוראת שעה צריך בית דין גדול. אני בית דין גדול, אוקיי? לא בית דין גדול של כל כדור הארץ. בית דין גדול שם, לא יודע, זה נקרא קטלוניה, אזור של סתם. עכשיו, זה לא קל ללכת במאפ. יודעים, איטליה לחמה נגד לנו. כמה שופטים הם רצו, כמה שוטרים, כמה טובים מחוזיים. אומר הרשב"א, תכרתו ברית עם הפושעים הזוטרים כדי לחסל את הפושעים הזוטרים. הפושעים הזוטרים יודעים כל תהלוכותיהם של הפושעים הגדולים. אין לי אז... אבל, אני יודע אבל, אני רוצה לחסל את שניהם. לא תצליח לחסל את שניהם, אומר הרשב"א. לא תצליח, תפסת מרובה לא תפסת. ולכן, לכרות ברית. אחרי שתחסל את הפושעים הגדולים, תגיד לפושעים הגדולים, חבר'ה, עכשיו אתם יושבים בשקט. אז אני מוחק כל התיקים שלכם. אבל אם אתם ממשיכים, אני אטפל. עד עכשיו העלמתי עין, כי הייתי צריך אותי. עכשיו אני כבר לא צריך. מה, ככה זורקים אותנו? וזה זורקים אתכם. עד עכשיו העלמנו עין, בלית ברירה, עכשיו לא מעניין. מנין הרשב"א, החידוש הגדול הזה, מדוד המלך, שהשאיר את יואב בן צרויה. אבל יואב בן צרויה הרג שני אנשים, אולי שלוש. נילה חגורתו בדם בימי שלום. אז למה דוד לא דן אותו למוות? כי צריך לחסל אויבים, עמוני, פלישתי, שהם פי אלף יותר מסוכנים מיואב בן צרויה. אז תיקח מיואב בן צרויה אחר. אין יואב בן צרויה. גמרנו. אז דוד העלים עין מהרבה מאוד פושעים. גמר לנצח את כל האויבים. אמר לי בן צרויה. כל החבר'ה האלה, אם הם יושבים בשקט, בסדר. אם לא, יחסל אותם. אחרת יחסל אותם. זה לא יפה, למה עשה בעצמו? כי הוא היה צריך אותם. אתה לא צריך אותם. ניסיתי סיפור. יש עיירה קטנה במערב הפרוע. יש שם אקדוחנים, דורים, דורים. נכנסים לסלון, מריבות, יורים, הורגים וכל זה. זה בלתי מסתכל. זה ממשלה פדרלית. צריך להשליט שם חוק. מי אתם מציעים? משפטן גדול. לקחו איזה דוקטורט לחוקים, ושלחו אותו לשם. איש שמן, מלא ספרים תחת היד, כמובן עם משקפיים. נכנס לסלון, התחילו להריב. אתה עצור על פי סעיף XY21. כן, שלף אקדח, הרג אותו, נגמרה הקריירה. אמרה המשטרה הפדרלית, הממשלה הפדרלית, זה לא הולך. הלכה לבית הסוהר הגדול של ניו יורק, איך זה נקרא? סינג סינג. תביא לי את הפושע הכי גדול שלו. הגיע הפושע. אמר לו, תשמע פושע. אתה שם. תעשה שם סיום. הולך הפושע. שני אקדחים פה. אקדח בכובע. אקדח במגפיים. עוד שני אקדחים. כמה סכינים. בא לסלון, אחד משניהם. אמר לו, הפושע. אני אשאר לי, עצור. זהו, כל יצחק יפה. כל מי שבלבל במוח, הרג אותו. וגמרנו. אין מה להתווכח איתו. הוא אקדוחן יותר טוב מכם. כל מי שמחייך סימן שיסתכל סרטים כאלה, בילדותו. רגע, אני בן סער באף פרוע. רוצה שירד אותו. וברוך השם, העיר משגשגת.
שלום ושלווה בזכותו. ואנשים באים מערים אחרות, וחנויות, ובתי מלון, ונפלא, נפלא. הוא מסתובב ברחוב, עם הכובע קאובוי, עם אקדחים. אומרים במשטרה, אתה יודע, גם את הממשלה, אתה יודע. זה לא הולך. הולכים לאוניברסיטה, מביאים דוקטור לחוקים. אתה שם. נכנס. קורא לשם. שם איתי. אתה כבר לא שם. אין לי את ה... זה שלך. וגם את האקדחים השם. אני שם במגיח. הנה כך, פנקס דוחות חנייה. הוא מפיר דוחות חנייה, זורק לו בפרצוף, מפיל את השולחן ומפיל אותו. מה שאמרתי זה רציני. עוד מילה אחת, ואני מוציא אותך להורג. אבל אני, נכון, היו לו זכויות, תם זמנו. זה הוכחה של הרשב"א. בלי המערב הפרוע. אבל דבר דומה. שנייה, הוכחה שנייה של הרשב"א. רבי, מסכת אבות הזרה, שילם המון המון כסף על השור של פתם שמקריבים לאבות הזרה. מה? כן, בתנאי שישנו את הגט. אבל אסור לאבות הזרה. רבי, למעקר בית, הוא רוצה לקור אבות הזרה. ואביב, פורטה, עושה בפגע, מזיז את היום, מזיז עוד יותר, עוד שני, עוד שני. לא תמיד, אומר הרשב"א, אפשר ליטול את כל החבילה בבת אחת. או יש לו דוגמה של לא נמצאת ברשב"א. יודעים מה זה עד מדינה? זה פושע, שאומרים לו, אם תעיד, לא תקבל. אבל יחזרו אותי. נחליף לך זהות, נבריא אותך לחוץ לארץ. אבל הוא פושע. אז מה אתה מציע? אין ברירה. לכן, הממשלה הזאת, השמאל וכולו, היא נורא רע. בנימין נתניהו, טוב, טוב מאוד. אבל יש שם גויים, רע. אבל אתה צריך. לראות, הטוב ברובו, הרע במיעוטו. רוב זכויות מרבן, צדיק. רוב חובות, רשע. רוב זכויות צדיק, אז מותר לי לעשות עבירות? לא. אבל אם אני צריך לבחור, צריך לבחור. יש פוליטיקה, רק אני חושב. הנה הפוליטיקה יש. נכון. נכון, הכל נכון. זה חילול השם. קטסטרופה. אבל זה קטסטרופה עוד יותר. כמובן, יש לקוות שיעשו כולם תשובה, יזרקו את הערבים, ויתחבקו דע בדעת, כמו שקראנו, בשם הזוהר אתמול. זה יש לקוות. זה הכי טוב. אולי, אולי יהיה נס ברגע. אבל אם לא יהיה נס, חייבים לראות הטוב ברובו הרע במיעוטו. אין דרך. נכון, לכן אמרתי, אני לא מדבר על השמאל של הפעם, אני מדבר על השמאל שיש היום. גם השמאל שיש היום יותר טוב מממשלה טורקית. נכון, חמודים אלה. אבל פה אני צריך להכריע. טוב ברובו, רע במיעוטו. אלה הכרעות קשות. קוראים לזה דילמה מוסרית. כתבתי ספר עם דילמות מוסריות, סיימתי אותו בנס לפני שבוע. 300 דילמות מוסריות. את הדילמה הזאת לא הכנסתי, כי סיימתי לפני שבוע. דילמה. יש דילמות מאוד קשות. מה לעשות? סופי, פרובלם, באנגלית.
הבעיה של סופי. זה לא קרה, זה ברומנה. היא במחנה השמדה. יש שם רופא סדיסט, מרושע. אומר, תני לי אחד משני הילדים שלה כדי שנהרוג אותו. אם לא, הרוג יש לי. נכון. מה הייתה אז? תמסור את זה, רוצה. תמסור את זה, רוצה. לא תמסור את אחד, רוצה. היא עשתה מה שהיא עשתה ואכלה את עצמה כל החיים בישראל עצמה. אבל מה אתה מציע? דילמה זה דבר ששני הפתרונות רעים. אבל אני צריך להחליט. אז לפעמים זה דילמה קטנה. הלכתי עם החברה שלי בסופרמרקט. והיא גנבה גלידה. אמרתי לה, תחזירי. לא, תשלמי. לא. נספר בסופרמרקט. גנבת, או לשמור על ידידות. דילמה קשה. זה רק גלידה, אבל זה גלידה. זה רע וזה רע. זאת אומרת, יש פתרון. לדבר אל לב אחר. ואם זה לא יודע. יש דילמות יותר רבות. כן, הוא רוצה לשאול הפוליטיקאי הזה. לא, לא, הכל הלכה. לא, לא, זה לא סברה. זה הלכה, זה הלכה. מה, זה לא הלכה שצריך מדינה יהודית? זה לא הלכה שצריך שמירת שבת וזה רבנות ראשית, ולא להרוס את צה"ל? זה הלכות. הכל הלכה. אני לא יכול לקיים את כולם. אז מה? אגב, אני כתבתי 300 דולר. יש לי ספר טוב, נמליץ לכם דולר. עוד יותר טוב, ש"ס ירושלים. הכל מלא דילמות. כן, שאלה האחרונה של הפוליטיקאי הזה. נכון. נכון. נו, זאת, בזה הפתח. במה דפתח סיים. אז אמרתי, הרב סיוד, הרב קוק אמר, לא נשים לצביע, כן לצביע. אמרה נזיר סתירה בין הדלתות. הלכות ציבור. מה שהיא פרסם לפני שבוע, זה נכון. ומה שהוא פרסם היום, זה נכון. זה נכון. אה, מה לעשות בפועל? רגע, לחזור על כל השאלה. הטוב ברובו, הרע במיעוטו, וכן הלאה. צריך לשקול. שני הפתרונות רעים. כן, לא לחזור על זה. אני לא שומע. נכון. זה נכון. שם אתה הורג בידיים. ופה זה לא יקרה. אבל לא תמיד הכל דומה. זה הלכות ציבור, זה מאוד מורכב. זה לא צריך הרבה כוח של סברה להלכות ציבור. כי שינוי אחד קטן משנה כל הכל. טוב, עד כאן נזכה. נזכה לדברים טובים.